אז אתה חייב להבין שיש גם חסרונות. לא להתכחש לחסרון. תסבירי לי מה הבנת אותי, תכף. תכתבי, תסבירי מה הבנת. זה קו חשיבה אחר, את מבינה? כי בדרך כלל, מה שבדרך כלל, נגיד, בן אדם אומר, אני מפחד להיות לבד, משכנעים אותו שהוא לא צריך לפחד להיות לבד. אבל זה לא נכון. אני מה ששכנעתי אותו זה, הפחד שלו היה כאילו בזה שהורים שלו נוסעים, שאולי יקרה לדבר רע, אוקיי. ולא, זה שפגע בו שום סגר. בסדר, אבל אין לזה פתרון. אז היית ילד. לא, אבל הוא אומר, ואולי זה יקרה עוד פעם, נכון. לא להתכחש, את נמצאת איתו בקונפליקט, הוא אומר לך, אולי זה יקרה לדבר, את שוללת אותו, איקס. לא, הפחד שלך שקר. זה לא נכון, הפחד שלך, ואז הוא אומר, רגע, אבל אולי זה כן יקרה, את אומרת לו, אבל זה לא יקרה, אבל זה כן יקרה. לא צריך לעשות את זה, צריך להגיד לו, תקשיב, מה האמת? האמת היא שאולי זה יקרה, אבל יש הסתברות שזה לא יקרה. לא להגיד זה לא יקרה בכלל. מה את מבינה? כמו שאתה תמיד אומר, ללכת עם האמת, הכל אפשרי, הכל יכול לקרות. כפי מה שזה. הכל יכול לקרות, אבל אנחנו צריכים... יכול לקרות שפתאום יפרצו טרוריסטים לבית, ובדיוק החליטו לשדוד את הבית שלך, בדיוק שורים שלך לא נמצאים, בדיוק. ויכול להיות שהם גם ירצחו אותך. ויכול להיות שגם יחטפו אותך ולחמאס את עיר בחמאס. גם לא יכול להיות. זה, אתה יכול לדעת שזה לא יכול להיות, זה יכול להיות. אתה יודע מה זאת, זה הפוך על הפוך, כי ברגע שתגיד לו ככה, אז הוא יבין שכל הדימויים שלו בעצם... הוא יבין שזה אותו דבר. אותו דבר. הוא יבין, כן, הכל יכול להיות, הכל יכול להיות, גם יכול להיות שפתאום איזה... אבל מה הוא יגיד לך? הוא יגיד לך, לא, אבל זה כבר קרה לי פעם, זה לא קרה לי, נכון? אני כבר אומר לך מה הוא יגיד לך, הוא יגיד לך, לא, אבל החמה, אבל מחבלים לא יפרצו. אבל הוא פגע בי, אז אולי יפגע בי עוד פעם. אוקיי, זה מה שהוא יגיד לך, אבל אני מסביר לך משהו, את אומרת לו, נכון? יכול להיות שזה יקרה. בתיאוריה הכל יכול להיות. אבל אנחנו לא יכולים לחיות רק לפי התיאוריות, כי אחרת לא נעשה כלום. אולי הכוס רעילה, אולי זה פצצה, אולי פתאום יהיה קצר ויחשמל אותי, אולי פתאום יהיה ברק, אולי פתאום יטרוף אותי הרייה, אולי בדיוק עכשיו ברח פה מהספר יראה ויטרוף אותי. אולי את יכול לדעת שלא? כתוב בספר קהלת, ששלמה מלך אמר, העצלן, אומרים לו, תעשה משהו, הוא אומר, תקשיב, יש אריה ברחובות, אני מפחד לצאת. הוא אומר, אולי יש אריה ברחוב. יכול להיות שיש אריה ברחוב. אם אתה עובר את הכביש, אולי ידרסו אותך. עכשיו נגיד שאת אוכלת לחם, אולי בתוך הלחם יש אבן, אז לא נאכל לחם? אין לזה פתרון. הוא פשוט מצפה לקבל מה הוא רוצה, חיים מושלמים. הוא אומר, אני רוצה... לא להיפגע, לא להיפגע בכלל. לא שלא יקרה לי שום דבר רע, שהכל יהיה לי טוב. ואם אין את כל הטוב, אז אני לא יכול להיות. אז רע לי, בדיוק. למה? כי הכניסו לו למוח שזה חייב להיות מושלם. שתפו לו את המוח. מי שטף לו את המוח? נכון, מי שטף לו את המוח? העולם, שטפו לו את המוח. תקשיב, תיזהר שלא יקרה את זה, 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 זה. יו, מפחד. עכשיו, כשאת אומרת לו, זה לא יכול לקרות, או שמישהו אומר לו, תקשיב, זה לא יכול לקרות לך, הוא אומר, אתה משוגע, אתה לא מבין בכלל, זה כן יכול לקרות לי, זה שאתה חושב שזה לא יכול לקרות, זה כי אתה טיפש. הוא אומר, אני יותר חכם ממך, ואני מבין שזה יכול לקרות. אז מה אני, אז אני אומר לו, ואני עוד יותר חכם ממך. אני מבין שזה יכול לקרות, ואני גם יודע לחיות עם זה. לא מתכחש, לא משקר, הכי טוב זה להגיד את האמת. האמת היא, זה יכול לקרות. זאת האמת. אבל אין לזה פתרון, את חייב להכיר בכך. ואם הוא יגיד לך, תסבירי לי מה הבנת, אחר כך אני אעלה עוד התנגדות שלו, ואני אגיד לך מה לעשות להתנגדות, אני עוזבת. מה הבנת? מה עוצר אותו בחיים? שהוא מחפש שהכל יהיה מושלם, ושכל צעד, הוא פוחד מעתיד, כל צעד שלו צריך להיות מתוכנן. למשל, הוא יגיד לי, אולי מחר הוא בחיים לא יכול לקבוע. ברגע, הוא חי את הרגע. אולי פתאום יקרה משהו. כן, הוא חי את הרגע. אני לא יכול להגיד לך שאני אבוא, שאני לא אבוא. אני רוצה לבוא, אבל אני לא יודע איך אני ארגיש. אני לא יודע מה יהיה, אני לא יודע זה. ברגע אני אגיד לכם, אני יכול לבוא, אני לא אבוא. תמיד הוא פוחד לקבל תוכניות, כי הוא פוחד מהעתיד. הוא צריך לדעת שאם אני הולך לאיזה מקום, אז אני לוקח את המקסימום, מקסימום, מקסימום, שהכל יהיה שם בסדר. אני אומר לך את האסטרטגיה, מבחינת אסטרטגיה. נגיד שהוא אומר לך כזה דבר, מה אינסטנקטיבית את אומרת לו, אמרת לו, תקשיב, אל תדאג, יפה, יפה, מה יכול לקרות? ואז הוא אומר לך, אבל יש לי מה לדאוג. מה יכול לקרות? לא יודע. אבל אז הוא אומר לך, אני לא יודע, אבל אולי יקרה לי משהו רע. נכון. ואז את אומרת לו, אבל למה שיקרה לך משהו רע? למה אתה חושב בחשיבה שלילית? תחשוב חיובי, תהיה אופטימי. אבל זה לא עובד. כי את יודעת, כי באת, אני מסביר לך, אז זה הפוך. נכון.
יכול להיות שיקרה לך משהו רע, יכול להיות שמחר גם אני לא אהיה פה. אבל אין ביטוח. לא, אבל את לא מתכחשת לפחד שלו. את לא מתכחשת לו, נכון. יכול להיות שגם אני מחר לא יוכל לראות אותך, כי בלילה יחטפו אותי חוצנים. אולי פתאום בדיוק קרה לה חוצנים, יחדו פה יחטפו אותי. יכול להיות. אבל אנחנו קובעים בהנחה שהכל יהיה בסדר. האם אתה רוצה להיפגש מחר? בהנחה שהכל יהיה בסדר. אומר לך, אני לא יכול להתחייב. את אומרת לו, לא ביקשתי שתתחייב. בהנחה שהכל... לא, אבל תביני, זה לא להגיד לו, מה פתאום שזה יקרה. לא, תתחייב לי, למה שיקרה לך דבר רע? לא, אל תתחייב לי על כלום. לא בקשה שתתחייב, גם אני לא מתחייבת, אבל מה שנקרא תאום ציפיות, בהנחה שהכל יהיה בסדר, אתה חושב שאפשר לקבוע איתך למחר, בהנחה שיהיה בסדר? הוא אומר לך, לא, אבל אולי יקרה לי דבר רע. תגיד לו, נכון, אולי יקרה לך דבר רע, ואז אל תבוא. נכון, ואני אקבל את זה, אם יקרה דבר רע, אל תבוא. אבל בוא נקבע בהנחה שזה יהיה בסדר. מה את מבינה? ללכת כאילו עם הראש שלו, עם הפחדים שלו, לא ללכת נגדם. לקבל את הפחדים שלו, כי... בואי תנס... למרות שהפחדים שלו הם כאילו לא... ריאליים. לא, לא ריאליים, אבל יכולים להיות גם דברים אחרים שהם לא ריאליים. הם לא ריאליים בעיניי. אם אתה הולך, כן, אז אם אתה הולך עם הלא ריאלי, גם אני אלך עם זה. אבל למרות זה, שיש לך לא ריאליים ולי לא ריאליים, צריך לחיות. נכון? ואוקיי, עכשיו הוא יגיד לך, אבל אני לא רוצה לחיות בעולם כזה שאני לא יכול לישון בלילה בשקט. הוא יכול להגיד לך, אבל לא מתאים לי החיים האלה שאני כל הזמן מפחד שיקרה לי דברים רעים. תראי, כרגע מה קורה? הוא אומר לך, אני מפחד שיקרה לי דבר רע. אז את אמרת לו, לא יקרה לך. נכון. אז מה אמרנו? נעשה את ההיפוך. נכון, יכול להיות שיקרה לך, ואם זה. אז הוא אומר לך, אבל אני לא יכול להתחייב. אל תתחייב, אנחנו רק אומרים, בהנחה שיהיה בסדר. אתה יכול, אפשר לקבוע איתך? יפה. עכשיו, נגיד, את אומרת לו, בוא נצא ביחד, ואומר, אולי יקרה לנו דבר רע, אומרת לו, נכון, אולי יקרה לנו דבר רע, אבל נצא בכל זאת, ואם יקרה, יקרה, אין לזה פתרון. עכשיו, ואם הוא יגיד לך, אבל אני לא רוצה ככה לחיות, לא רוצה לצאת איתך אם יכול לקרות לי דבר רע, לא מוכן לקבל את זה, אני רוצה שלמות. אני רוצה שלמות. מה אומרים לו? מבינה? תגיד לך, אני לא מוכן להתפשר. אומר לך, לא, את תתפשרי, אני לא מוכן להתפשר. לא מוכן להתפשר. את לא אכפת לך שיקרה לנו דבר, את אומרת אם יקרה יקרה, אני לא מוכן להתפשר, אני לא רוצה לעשות דבר שאולי יקרה לי דבר, אני לא מוכן. אז מה אומרים לו? אומרים לו תקשיב, בעולם הזה, את מבינה, תסבירי את ההתנגדות ואת זה, תסבירי את זה. זה ההתנגדות שלו, אני תכף אביא לך את ההיפוך של ההתנגדות. שאם אני אסביר לו את כל הפחדים שלו ואני אקבל אותם, אני אגיד לו נכון, יש סבירות שיקרה דבר רע, יש סבירות שלו. אבל למרות זה, הוא יגיד לי שלא, הוא רוצה להיות בוודאות, שהוא בא איתי, שהכל... אני רוצה 100%, אני רוצה מחויב, שתחייב. כן. אז מה את אומרת לו? אין 100%. אוקיי. אין 100%. והוא אומר, ואם יקרה, אז יקרה. ואם יקרה לנו דבר רע, אז יקרה, לוקחים סיכון. אז הוא לא רוצה לקחת סיכון. לא, הוא לא רוצה לקחת סיכונים, כי הוא חושב שאולי, הוא חושב שאולי יש אופציה שיום אחד יהיה לו מושלם. הוא אומר, אולי אם זה וזה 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 יהיה לי מושלם. צריך להוציא לו מהראש את המחשבה שאולי יהיה לו מושלם. הוא פשוט מצפה לחיים מושלמים. באמת שהוא מצפה, הוא לא מוכן לקבל את זה שתמיד יש חיסרון בכל דבר. אם ההורים שלו בבית, הוא מרגיש חנוק. הוא אומר, אני אין לי את הפרטיות שלי, אתם משגעים אותי, אני רוצה את השקט שלי, ואם הורים שלו לא בבית, אבל אני מרגיש יותר מדי לבד, ואני, אז תחליט, מה אתה רוצה? אז אם יתנו לו בית נפרד, לא, אבל אולי יפרצו לי לבית, טוב, אז בוא תגור איתי ביחד, לא, אני לא יכול להיות איתך ביחד, הוא לא קולט, יש חיסרון בכל דבר. אם הוא בבית כל היום, אז הוא מלל אני לא יוצא לבלות, אני לא זה, אני לא זה. ואם הורים לו, טוב, בוא נצא, אבל אולי יקרה לי דבר רע, ואני מפחד, ו... אז אתה לא מבין שיש חיסרון בכל דבר. אומרת, לא להגיד לו אין חיסרון, להגיד לו נכון, תבין, לשבת הבית זה חיסרון, כי אם לא, לא היית רוצה לצאת, אבל גם לצאת זה חיסרון. אז זורמים, יש מפה לשם, משם לפה. מה הבנת? תסבירי. שהוא מחפש שלמות, שלא תגיע הפעם. למה לא תגיע? כי אין כזה. גם אם תחפש, אין כזה. אין דבר. תהיה לך כסף, תפחד שיגנבו לך את הכסף. לא לך כסף, תפחד שלא יהיה לך כסף. תהיה בריא, תפחד להיות חולה. תהיה חולה, תפחד שלא יהיה המון. נכון. אין שלמות בעולם, בקיצור. ואין מה שיש, צריך לדעת להתמודד. ואם הוא אומר לך, תקשיבי, אני לא יכול, לא רוצה דבר כזה. אז יש עוד שיטה, אומרים לו, תקשיב. אתה רוצה שלמות אמיתית?
יש רק אופציה אחת, שאומרת, אתה צריך להתחבר למקום בתוכך, הוא אמרנו, הוא מאמין באלוהים, נכון? כן. אתה אומרת לו, תקשיב, אתה רוצה שלמות? אומר לך, כן, אני רוצה שלמות. אתה אומרת לו, אתה צריך להאמין באלוהים, להגיד, כל מה שקורה טוב לי באותו מידה, פשוט, פשוט תזרוק את השכל שלך. תגיד, מה שיהיה יהיה, אני סומך, מה שקורה קורה, לא אכפת לי, הכל שלא בעיניי. זה מה שאני אומרת לו תמיד. כן, אבל את אומרת... סמוך על הקדוש ברוך הוא. כן, אבל הוא לא באמת סומך עליו. אני אבל רוצה להסביר לך משהו. תקשיב, שני, יש בעיקרון, יש בעיקרון שני דברים שתבין דבר ראש. יש משחק ויש מחוץ למשחק. זה כמו כדורגל. אתה יכול או לשבת ולצפות בשחקנים, ואז לא אכפת לך מי ינצח ומי יפסיד. אם מישהו פתאום נפצע, לא אכפת לך, אתה לא אכפת לך מי ינצח. או שאתה משחק, ואז אתה מפחד. אם אתה מנצח, אתה שמח, ואם אתה מפסיד, אתה עצוב. עכשיו, הוא צריך לעשות סדר בראש בין מה שנקרא נפרדות לאחדות. הוא צריך להבין, יש שני צורות חשיבה. אם אתה רוצה שלמות, אתה צריך להגיד, מבחינתי הכל טוב באותו מידה. אל תצפה לשום דבר, אל תתחזר משום דבר, סברנו את הדיון. ואם אתה, מתלונן, למה רע לי שאני בבית, ולמה רע לי שאני לבד, ולמה רע לי זה, ולמה רע לי זה, אתה בעצם רוצה לשנות את המציאות. אז תכיר בכך שאתה בתוך המשחק, ותמיד יש גם חסרונות. את מבינה מה אני אומר? כן. יש כאילו שני דברים. יש, אתה רוצה להשתתף, יש פה חיים. את אומרת לו, תקשיב, אנחנו נמצאים בעולם. בעולם הזה יש חיים. מה זה חיים? חיים זה שינוי. כי אם אתה מת, הוא לא משתנה, הוא סטטי. מה זה חיים? חיים זה שינוי. יום אחד אני פה, יום אחד אני שם. יום אחד עם עבודה, יום אחד בלי עבודה, יום אחד פה, יום אחד פה, יום אחד פה. זה חיים. עכשיו אתה אומר לו, תקשיב. בחיים האלה, בכל דבר בעולם, יש בו חיסרון ויש בו יתרון. אין שום דבר שיש בו רק חיסרון או רק יתרון. ולכן, כדי להשתתף במשחק של החיים, כדי לזרום, ללמוד, להתפתח, להתקדם מה שאתה רוצה, אתה חייב להבין שיש פה גם חסרונות. חייב להבין את זה. ואם הוא אומר לך, אבל לא מוכן לכזה דבר, לא רוצה חסרונות, אבל יש אופציה נוספת שאל תשתתף במשחק. מה זה אומר אל תשתתף במשחק? שב בחדר. כן, לא, מה זה, לא, מה זה אומר אל תשתתף במשחק? זאת אומרת, לא, זה לא אומר נגיד להתאבד לדוגמה, אל תשתתף במשחק, אל תשתתף במשחק, פירושו, תגיד מה שקורה לי קורה וזהו. זהו, כאילו מה, תזרום, תגיד, אין לי דעה משל עצמי. כאילו, תבטל את עצמך, מה שנקרא. כאילו, תבטל את עצמך, תעלים את עצמך, תגיד מה שקורה לי קורה וזהו. ואם את אומר, לא, לא מתאים לי שאני אגיד מה שקורה לי קורה, אני רוצה שיקרה דבר מסוים. אז אם אתה רוצה שיקרה דבר מסוים, אז תבין שלמענו, אתה צריך לוותר על משהו אחר. מה הבנת אותי? אני מבינה שאתה אומר שאתה רוצה שאם אפשר לקבל את הכל, אז שאין לך שני אופציות. יש שני אופציות, שזה גם נכון לגבייך, לגבי כל. נכון. או שאתה מקבל את המציאות כמו שהיא, ואתה מקבל את הטוב כמו שאתה מקבל את הרע. לא מתלונן על כלום, לא מבקש כלום, לא מקטר כלום, כלום. לא אכפת לך שום דבר, לא אומר. ואז אין שום בעיה. נכון. אתה לא מצפה לשום דבר, לא מתאכזב, לא כלום. אל תתלונן, ואז לא תתאכזב. נכון. אוקיי. או שאתה לא משחק את המשחק. לא.